יפה. שרון, אתה זוכר את המבנה הזה? אז הנה, זה אנחנו מצלמים לך, זה לפני. יש פה גם תתקלים, אם אתה זוכר. זו החצר, זו הבאר. אז הנה, אתה זוכר, זה המבנה. ככה הוא ערוץ. אנחנו נכנסים עכשיו. אתה רואה אותו יפה? כל הדלתות פה ערוסות, הנה המבנה. כולו ערוץ לחלוטין. אתה יכול לראות. זה החדרים. תזכור אותם. טוב. זה המטבח המאפן. כל הפוסדות. כל הקירות השבורים. וזה עוד חדר. רואה חדר ועוד חדר. וכל העלייה לגג והמדרגות שאנחנו עולים לגג. אתה זוכר את זה? וגם שירותים שיהיו פה. זה כל האפן פה, חזרה ומתקלים.